למה אומרים שצריך לצחצח שיניים מגיל 0? מה זה השטויות האלה? מה אם נולד לי תינוק אז אני ארוץ לקנות לו כבר מברשת שיניים? אז אני דריה, אני שיננית, וזה באמת מה שאני ממליצה למטופלים שלי, וברור שלא כשנולד לכם תינוק לרוץ לקנות מברשת שיניים. כשרשום לנו על הקופסה של מברשות השיניים מגיל 0, זה אומר 6 חודשים. בדרך כלל זה הזמן שבוקעות שיניים, לפעמים גם ב4 חודשים. אז מהרגע שבקעה שן לתינוק שלכם, משרד הבריאות וכל השינניות ורופאי השיניים ממליצים לקנות מברשת שיניים מיועדת לתינוקות. המברשת שיניים האולטרסונית החשמלית שלנו לא מסתובבת על כל שן, היא עושה רטט מהיר ועדין, זה עושה מסאז' חניכיים לתינוק שלכם, וזה מגיע עם 4 ראשים. אני כבר מראה לכם מה ההבדל בין הראשים. 2 ראשים עגולים, קטנטנים שמתאימים בדיוק לשן בודדת עד גיל 1.5 שנה. אפשר להשתמש בראש הקטן העגול הזה, הוא מתאים לכל שן בודדת בנפרד. אחר כך נעבור לראש הארוך יותר עד גיל 3 שנים.